פתאום. כמה כיף בבוקר. בוקר טוב. תעופו על החיים, תעשו מה שבא לכם. בסופו של דבר הכל כבר כתוב. אפשר לשנות את התוכנית שלהם למעלה. לפחות נהיה בתוכנית נכונה פה למטה. ושם נמצא האיזון שלנו. אז כמו שאתם יודעים, המחשבות הן השולטות. גלי המוח זה נגרם מהורמונים במצבים נפשיים שלנו. הגוף שלנו צריך דלק לפעמים, אז הוא צריך דלק טוב. אחד מהדלקים שהוא הכי זקוק זה הליכה, ריצה, אופניים, טיפוס, לולנות, מי שאוהב, מכון כושר, קצת להזיז את הגוף, כל השרירים, להרגיש אותם, ולעשות גם איזה 5 דקות מיינדפולנס ביום, קצת לחבר את עצמנו לשתיקה. הכי חשוב, פעם בשבוע ליצור צום כלשהו. יאללה, אני בדרך גם.